תודה לכולם, אז אתם בטח שואלים למה הדמות שלי נראית ככה, אז אני אסבר לכם עכשיו. קנו לי 2,000 רובקס! וכן, 5 הזה כי היה לי 5 רובקס. אז אנחנו הולכים לעצב את הדמות שלנו מההתחלה, וגם יש לי משהו להגיד לכם. תודה רבה ל-1,013 עוקבים. באמת, אני לא מאמינה, אני רק חודשיים ביוטיוב וכבר יש לי כאילו 1,000 עוקבים. בזכותכם, באמת, כאילו, זה מטורף. תודה רבה. אז בואו נתחיל לעצב. אוקיי. דבר ראשון נתחיל עם שיער, אז בואו נראה איזה שיערות יש. שיערות. אוקיי. אני הולכת, נראה לי על בלונדיני. יש כזה, אבל כאילו, זה קצת בייסיק, אני לא יודעת. יודעים מה? יש משחק כזה שכאילו מראה את כל הסוגים של האלפטים, אז אני הולכת להיכנס לזה ואני שנייה. אז אנחנו במשחק עכשיו, אז אני הלכתי כאילו על פרפי, אז בואו נראה אם יש דברים צהובים פרפי חמודים כאלה, שאני יכולה לנסות. כאן זה הכל ורוד, מה קרה לזה? אבל בסדר. פה יש דברים צהובים, אז אולי יהיה כאן משהו. זה חמוד, אבל זה לא... שזה דגי! אבל לא יודעת. אין פה ממש דברים שכאילו מעניינים אותי כל כך. בואי נלך לשם, יש שם הרבה דברים. הנה, פה יש גם, בוא נראה. כאילו, זה יפה, אבל אני לא יודעת, כאילו, אם אני כל כך אוהבת את זה, זה לא בדיוק נפלתי למי. בואו נראה איך זה נראה עליי. כן, לא, זה לא נראה טוב. אוקיי, פה יש הרבה דברים. של סאמר יותר, כאילו, של קיץ. זה יפה, אבל לא יודעת. אוי, זה מהמם. זה מהמם. בואו נעשה את זה. זה לא יפה עליי כל כך. טוב, נראה לי אני מחליפה משחק, כאילו, זה רק כאילו דברים אחרים, לא דגי, אז אני שנייה חוזרת. הנה, מצאתי את המשחק הנכון. דבר ראשון, איפה זה שמהירים? הנה. עכשיו אני יותר מהירה, יותר נוח. אוקיי, בואו נראה אם יש כאן משהו. אין פה דגי. אוי, זה יפה. אוקיי. לא, אין פה משהו. זה גם יפה. אוקיי, פנים. פנים לא נראה לי צריך, כאילו, יש לי. אוקיי, שיער, הנה. אוקיי. יש כאן הרבה דברים. טוב, בגלל שאני טסה לשוויץ ב-17, אז נראה לי כאילו אני אעשה אדום צהוב. לא, רגע. נעשה... אני לא יודעת, כאילו, חשבתי אולי כאילו דברים שבתים לשוויץ, אבל אין לי מושג. זה נראה ממש יפה, בואו נעשה את זה. לא יודעת, לא ממש אהבתי. בואו ננסה אולי את זה, זה נראה יפה ממש. זה יפה, אבל כאילו, לא ממש. בואו נראה את זה. אני חשבתי כאילו משהו כזה, בואו נראה אם זה יפה. אחלה, זה יפה, אני חושבת שזה יפה, אוקיי. עכשיו צריך בגדים. וואו, הם כל דברים. מה זה? זה כן. אני חושבת כאילו לעשות וואנזי, אני לא יודעת, כאילו, אני שמעתי שיש וואנזים של דק, אז כמה זה עולה? לא מבזבז את הכסף של זה. לא... איפה וואנזים? איפה וואנזים? הנה, אוקיי. אין תגידה, מעצבן. בוא נראה. מה אני כן אעשה של שוויץ? יודעים מה? אני אעשה של שוויץ. פה אין כלום. קצת אימו. משקפיים כאילו... לא נראה לי זאת. נעליים לא... כאילו, יש כאן דברים מאוד יפים, אבל כאילו... אני לא יודעת. כאן זה הפרפים, אז כאילו... כן. אין פה משהו. בוא נראה אם יש כאן. כאילו אין פה דברים של דקי דק או משהו, או של דק. נדבקתי על דקי דק. בסדר, אוקיי. הנה. מה זה? זה
ציפורניים, לא צריך ציפורניים, אני לא אוהבת ציפורניים. כאילו רק באמיתי אני כן אוהבת, אבל כאילו... לא. טוב, אני עוברת להילוך מהר, אני לא אשגע אתכם. כדאי לי לקנות את זה, כאילו... אני לא יודעת. כמה רובוקס יש לי? נראה לי אני אקנה. נראה לי, כן. נקנה. וואי, זה כזה חמוד! וואי, זה חמוד. אוקיי, כמה רובוקס יש לי? בסדר, אוקיי. אוקיי, בואו נעשה לו כזה אלפט חמודי כזה, אוקיי. אני רוצה להיות... אוי, זה חמודי, תסתכלו את זה. אוקיי, כן, אוקיי, עם שיער. אם אני אשים לו שיער זה ירד. אוקיי. אוקיי. אקססוריז. אוקיי, אולי נשים לו כזה. נראה לי. איזה חמודי, זה כזה. אולי נשים... אוי, כן, זה מושלם. יש פה משהו... אני יכולה לשים משקפיים, אבל לא רואים את זה. אי אפשר... אולי כזה חמודי, לא. אולי זה כזה חמודי. אוקיי. אולי נשים כזה. לא, כזה. אוקיי, אוי, זה כזה חמודי. איזה חמוד. אני שומרת את זה. נקרא לזה נדה עם CK דקי. נקרא לזה דקי. אוי, זה חמודי! אוקיי. נראה לי זה דמות מאוד חמוד. אז חלק מהסרטונים אני אהיה ככה. חלק מהסרטונים אני אהיה ככה. אוקיי? מה?